עכשיו אין הזמנים. אין סדורים בישיבות. יוצא שעסק התיר היה פחות. בישיבה יש סדורים, סדורים, הרבה תיר. עכשיו זה חסר. פחות. בוסר, סביר בוסר ככה, חצי שעה כל יום, קבוע. יחידים ממשיכים, רק יחידים. צריך להוסיף זכויות. כל אחד ואחד, מזיק בזק ורבים. דבר שבסרפים, סרק נגד כולם. כל אחד ואחד. אם הוא מתחזק, תפילה, תפילה, מוסר, זה נקרא עשרה שפיר, תפיר את הרוסרו, שחר כדי כולום. זה הזדמנות גדולה, ולכן מי שמתחזק עכשיו, מתחזק, סדורים, כמו ביום של הזמן. שחק רגע כלום. זה קשה, רגע לטבע, אבל רגע לטבע.